חברים, כאן אתם בעוד סרטונים ליאן. יאללה, בואו נתחיל בסרטון. אמא, מה עושים היום? כן, באמת מה עושים היום, אמא? היום כבר לילה, אז אתם מוזמנים ללכת לישון. סתמתי עליכם, לא לילה. אז מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? לא יודעת. אמא, אפשר לחפש לבובו? איפה? לא יודעת, בא לי לבובו. בסדר, נחפש. יש בשדה תעופה, אמא. אפשר לטוס? נראה לך? נראה לך? נראה לך? אמא, בבקשה, כן. טוב, שנייה, אני אלך להביא מזוודות. כל אחת באה לעזור לי, יכולה להחזיק רק ביד אחת. בואי, נטע, תעזרי לי. נטע ולוריאן, בואו כבר. נטע, לוריאן, בואו. טוב, הנה, קמתי, גם אני קמתי. יאללה, בואו נלך. לבובו, סוויץ' או לא סוויץ'? לא אכפת לנו. אני רוצה קוקה קולה. בסדר. מה את רוצה? אני רוצה את הפסטל. טוב. פסטל וקוקה קולה? כן. אני רוצה גם לטוס. טוב, בסדר. איזה חושך. אני פה עם אמלי כי רוצה שאני אראה את הדברים בבית ספר שלנו. יהיה פה קצת חושך. אני עדיין עם פילטר. ליאן, תראי את הפילטר עליי. מה זאת המזוודה שלי? אז עדיין עושה ולוג? כן. אמלי, אחרי זה תראה אותו? אני אגיד לה מתי. אני רוצה להגיד לך משהו. כזה, זה משנה שעברה לי יש אחר. אני אמא, אראה לך מה יש. יאללה, בואו. רגע, הנה. אין עוד מזוודה, את רוצה להיות עם זה? כן, זה גם טוב. כן, ליאן עכשיו עושה סרטון. ליאן, תיקח לך עוד הרבה זמן? לא. תקחי את הזמן, תפריק. אמלי גם... אמא, אני באה. יש לי גם את העפרונות. יופי.